זה היה עוד לילה, בו ישבתי מול המסך, המדמעות בעיניים וצביטה חזקה בלב. באולפנים מתלהטים קרבות על מחלוקות וצעקות, בכבישים משתוללים לינצ'ים והמולות, מהבתים בוקעות צרחות מצמררות והזעקות, ובעיתונים קיתונות של דיו נשפכים על מלחמות, קריאות לריסוקים והאשמות. ואני תוהה מה קורה לנו. אם נשים בצד את המחלוקות והפוליטיקות והקונפליקטים והמורכבויות, מה קורה לנו כבני אדם, כאנשים? עד מתי נמשיך לשיר על אהבה ופיוס כשהשנאה מבעבעת בתוך עמנו מאיימת על קיומנו? עד מתי נמשיך לתאר עולם יפה, פחות עצוב, ממה שהוא ככה כשאנחנו ממשיכים לכתוב במו ידינו מדי יום עוד ועוד פרקים של פילוג והסתה? עד מתי נמשיך לצטט את הבית לא אשתו כי ארצי שינתה את פניה, כאשר השתיקה המקוללת של חלקנו ממשיכה לזעוק ולהדהד? עד מתי נמשיך להגיד שהשיר שמתאר את ארצנו בצורה הכי מדויקת הוא ויקיפדיה של חנן בן ארי? הרי הכל כפי שהוא כתב, מסודר לנו בראש, מגירות מגירות. כל שמאלני הוא בוגד, כל ערבי מחבל מתאבד, כל חרדי הוא שודד, כל הדתיים פרימיטיביים עם ציצית. זו מציאות אליה אף פעם לא ייחלנו, ועימה אסור בכל פנים ואופן להסכים. אך לצערי זו גם מציאות שעליה כן דיברנו והתרענו וממנה הזהרנו, כשחלק ממקבלי ההחלטות אפילו לא טרח להקשיב ובחר לא לנתח ולא להבין לעומק את השלכות הרוחב והרסניות שחלחלו במעמקי החברה שלנו. אבל אתם יודעים מה? לא רק הם אשמים. על כולנו היום, כאזרחים קודם כל, לקחת אחריות ולבקש סליחה. לבקש סליחה מהדמוקרטיה על זה שראינו אותה דוהרת אל תהום חשוכה וחלקנו אפילו לא עשה עם זה דבר, על זה שלא הצלחנו לעצור את מי שניסו לחולל את קדושתה וטהרתה וליצוק אל תוכה פרשנויות מעוותות של אי שוויון, של גזענות, של הסתה והדרה. היו מי שחיפשו סימטריה השבוע, ואני אומרת, תקשיבו, אין סימטריה. לא בזכויות, לא באפשרויות התעסוקה, לא באלימות הגואה, לא בשירותים המוניציפליים ולא בהיתרי הבנייה. אין סימטריה בהמון רבדים. אך אין שום הצדקה, שום הצדקה, מאף אדם לאלימות. מי שלא מגנה אלימות, מקבל אלימות נקודה. כל כך הרבה פעמים שמעתי השבוע, אפילו מאנשים מתונים שאיבדו תקווה, צריך לגרש את הערבים מכאן, צריך לגרש את היהודים לים. תקשיבו, פרקטי זה לא, מה לעשות? אי אפשר לעשות לא את זה ולא את זה, וזה גם לא יקרה. מה שנכון שיקרה, הוא שנמצא בחזרה את הדרך המשותפת. אנחנו נולדים יחד, גדלים יחד, עובדים, לומדים, חיים יחד כאזרחים, ומוטב אגב, וזו פנייה לקברניטי המדינה, שיהיו כולם שווים ושייכים, כי אפילו הטילים לא מבחינים בינינו, ורק לפני שנה מגיפה הקטה בכולנו. עלינו להפנים, אחת ולתמיד, כי דמוקרטיה חזקה יוצרת חברה מאוחדת, ודמוקרטיה חלשה יוצרת חברה מפולגת. ולפני שאנחנו מתגאים בהיותנו הסטארט-אפ ניישן, עלינו ללמוד מחדש כיצד להיות ניישן, אומה. אומה שחוסנה וחסינותה בשוויון, בחינוך ערכי נכון, בהכלה וקבלה. אומה שמבינה את מגבלות הכוח וחותרת לצדק. והכי חשוב, אומה שמקדמת בין אנשי הדו-שיח מכובד ומכבד, ומבינה שאלימות היא לא שפה ושחרם הוא לא פתרון, אומה שבה לא משנה אם אתה ערבי מטייבה או יהודי ממודעין, אם אתה מתפלל במסגד ובית כנסת, אתה עדיין תוכל להרגיש שייך, אהוד, או לכל הפחות ספור. ייתכן ובכלל כל המחלוקת היא סביב תחושת השייכות, חומר למחשבה. הרי אין עסקינן באומה אוטופית. כל מה שאנחנו דורשים זו אומה שבה אדם לאדם אדם. ועכשיו, על אף כל מה שדיברתי, התקווה האמיתית עדיין חיה ונושמת עמוק בתוכי. עוד אני מאמינה שהטובים הם רבים והם שפויים, חזקים ואמיצים, והם ערבים ויהודים, ואני מאמינה בנו. אני מאמינה שנדע לשוב יחדיו אל שולחן הדו-קיום. אני מאמינה שנצליח לאחות את הפצעים, לשקם את האמון. אני מאמינה שנצליח לבנות עתיד משותף למען מדינתנו ולמען ילדינו.